Shabbat Shalom. Turn to page 99. לפניך מלך קיים מודה אני לפניך רוח וקיים שחזרת בנשמתי בחמלה רבה אמונתך שחזרת בנשמתי בחמלה רבה אמונתך דידי די די Page 102. הריני מקבל עליי מצוות הבורא ואהבת לרעך כמוך הריני מקבל עליי מצוות הבורא ואהבת לרעך כמוך. Please rise. Morning blessings 103. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכל ולהפנים בין יום ובין לילה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בין חורים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בישרומים עין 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 עתיר אסורים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם כארץ על המים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המכיל מצרים גבר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בכפרה ברוך אתה אדוני בתפארה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעב כוח עין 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 עין
ואל תשליט בנו יצרנו ותדביקי ויצרנו תומסים תבחורי שבת לך ותנני היום וכל יום ותננו היום ובכל יום לכן ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומר חסדים טובים לעמו ישראל. Page 122, Pesukei Dizimra, Baruch Shama. Baruch Shama, Havaya Olam Baruchu. ברוך עושה בראשית, Baruch Hoseh Bereshit, Baruch Omer Oseh. Baruch Hoseh, Baruch Hayim, Baruch Merachem Haaretz, Baruch ברוך Merachem משלם Haaretz. שכרתו לרוחי ברוך משלם שכרתו וקיים לנצח לרוחי ודברים עצים לעד, דברים שמעון ברוך וחטא אדוני מלך העולם Baruch האלה Atah והרחמן Eloheinu המהולל בפה Melech המורה Haolam. שובח ומפורם שחסדים אבנם שיהי דוד עבדיך מהלילה אחד בשעות מזמינות ומללילה ושמך תפארת חיד חי עולמים מלך משובח וכבר לדעת שמע גדול ובטוי מלך מהולל ותשבחו יחיד העולמים מלך משובח מפורד את שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות. May be seated. We turn to page 132. הוד אדוני כי טוב כי לאור עולם חסד הודו לאלוהי האלוהים 132. חסדו הודו לאדוני האדונים כי לאור עולם חסדו ועושה נפלאות גדולות לבדו כי לאור עולם חסדו ועושה שמיים כי לאור עולם חסדו כי לאור עולם חסדו כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו את הירח כוכבים בממשלות בלילה כי לעולם חסדו למקם מצרים מפורם כי לעולם חסדו ויוצא ישראל מתוכם כי לעולם חסדו חזקה וזרוע נטויה כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו וניר פרעה וחילו בים סוף כי לעולם חסדו למוליך עמו במדבר כי לעולם חסדו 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 שבשפלנו זכר לנו כי לעולם חסדו ויפרקן מצרינו כי לעולם חסדו נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו הודו לאל השמיים כי לעולם חסדו כי
134 Mizmor Shir Liyom HaShabbat. מזמור שיר מזמור שיר ליום השבת מזמור שיר מזמור שיר ליום השבת להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות מזמור שיר מזמור שיר ליום השבת לא ידע וסיבה מנצות בפרוח ושם כמו עשרים ושם אדם עליה ותמרו לעולם המקינה תרתם ישורי וכמובן תשמענה אוזני צדיק צדיק כתבה יפרח כארז בבנון יזכה שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בסבעה דשנים ורעננים יהיו להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולה תבוא אדוני מלאך גאות לבש אדוני נכון כיסך מאז מעולם אתה נסו לבנס על כל העם יש לנו תפקיד נכון כיסך מאז מעולם נותיך נאמנו מאוד לביתך נא וקודש אדוני לאורך ימים Ashrei, page 136. Ashrei, Yoshvei, Beitecha, Or Yalelu Chasela, Or Yalelu Chasela, תרו ממך אלוהי אבשך בברכה, שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך וללה שמך לעולם ועד. דור לדור ישבח מעשיך עבודתך, יגידו רק עבודתך, עשיך לעזוז ענותך, עבודתך ספר. זכר המטובך יפי אורד צדקתך לנשנו, חלנו וכפיים דורך עשה טוב, אדוני לכל מעשיו. ידעוך אדוני כל מעשיך ועשיתך ורחוה כבוד מלכותך יאמרו ודברו. סומך אדוני לכל הנפלים זוקף לכל הכפים העין אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם ביתו פותח את ידיך
מצביע לכל חיל עצום צדיק אדוני בכל דבר מזימה עצם כל עוון ולכל תורה לכל אשר יקראו אמת את המעשה ואת שבתם ישמע ויושם שומרים את קולו קודש יש בתהילת אדוני ידבר פי יברך כל בשר שקודשו לעולם ועד. אנחנו נברך מעתה ועד עולם. הללויה. הללויה. Page 141. שם כבודו לעולם במלא כבודות כל הארץ, אמן ואמן. Page 101, שחר אבקשך. אבקשך צורי ומשגבי ארוך לפניך
שלח לי וגמר בי נגד גדולתך אמור ואל בהר כי אינך תראה כל מחשבות ליבי אשר יוכל והלשון לעשות הכוח תרומים בתוך קרבי לך תיטב זירת אנוש על כן עודך בעוד תהיה נשמת אלוה בי. Before we do Nishmat Kol Chai, which is on page 141, is it? 145. It's the breath, which is how we move from Hallelujah to Shachar Avakeshcha as an invitation towards the breath of Nishmat Kol Chai. And in this week's parasha, we see the Israelites that are kotzer ruach, that they're short of breath, they're short of wind. And sometimes life knocks the breath out of us. Sometimes whether it's personal tragedy or the functioning and leadership of a country that kind of knocks the breath out of you, astounds, robs you of what you think there is to move on. And the liturgy is so intent on getting back to the breath, to recognizing that in the midst of having life suck it out of us sometimes, or the inhumanity and disgust that exists in the world, that we have to find the breath again, because liberation and freedom and dignity doesn't come without breathing. And I feel like this week, after all that's happened in the world, also in our community, that we have to learn to breathe again in order to be able to not only live, but fight. Fight for what is the breath that needs to live in the world, which is the breath that God gives us all to make for good and holiness and dignity. So, Shachar, Nishmat Kol Chai, page 145. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו, ברוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה אל, ומבלעדיך אין לנו אלך גואל ומושיע. Odel Matzil Farnes Merchem Echolei Tzara V'Tzukah Ein Lanu Melech Ela Ata אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות, אדון כל תולדות. המהולל ברוב התשפחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים, ואדוני לא ינום ולא יישן. המעורר ישנים והמקיץ נרדמים והמסיר חלמים והמתיר אסורים והסומך נופלים והזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. אילופינו מלא שירה קיים ולשוננו רינה כמון גליו, שפתותינו שבח כמרחבי רקיע, ועינינו מאירות קיץ שמש וחיירח, וידינו פרוסות כלשתי שמיים, ועינינו כלל חיות על רבותינו.
אין אנחנו מספיקים להודות לך, אדוני אלוהינו ולאבותינו. וברך שמך. שעשיתם אבותינו עמנו ישראל גאלתנו ממצרים גאלתנו, אדוני אלוהינו. page 146. ושרה קלקלתנו מחרב נזלתנו מדבר מלטתנו תדשנו אדוני אלוהינו לנצח ולשון אשר שמת בפינו הם ידעו יברכו וישבחו ויפארו וכל קרב וכליות יזמרו לשמיך כדבר שכתוב כל עצמותיי תאמרנה אדוני מי כמוך מצילני מי ידמה לך ומי ישווה לך ומי יערוך לך האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים בארץ נהלל לך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי את שם קודשו האל בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך המלך היושב על כסרם ונישא שוכן על מרום וקדוש שמו וכתוב רעננו צדיקים באדוני הישרים אהבה תהילה תהילה שוכן על מרום וקדוש שמו שוכן על מרום וקדוש שמו אפי ישרים ישרות תתהלל תתהלל ודברי צדיקות צדיקים תתברך תתברך שוכן על מרום וקדוש שמו שוכן על מרום וקדוש שמו ובלשון חסידות תתרומם ובקרב קדושים תתקדש שוכן על מרום וקדוש שמו שוכן על מרום וקדוש שמו קלות רבבות עמך בית ישראל ברינה יתפרשים לך מלכנו בכל דור ודור שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו
ולא יבותנו ואימותינו להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקלס על כל דברי שילות ותשבחות. דוד בן ישי, עבדך לך. ישתבח שמך לעד מלכנו. עלה זמרות ממשלה נצח גדולה גבורה תהילה תפארת קדושה. ברכות והודאות מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני, אל מלך גדול בתשבחות, אל ההודאות אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חיי העולמים. יתגדל ויקדש בהיר הבהר, ואמרתי בחירותי ואמפיך מלכותי בחייכון ויומכון, וחיי דכו בית ישראל בגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. אמן. יש רבה מברך לעלם ולעלמי הלוויה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי לקודשה ברכו לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה, ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית המלך אלוהי עולם אין כרכך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס בלתך גואלנו לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Eladon, page 151. אלדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל הנשמה. גודלו וטובו לעולם, דעת וטבו
מתגאה על חיות הקודש ונדר בכבוד על המרכבה. זכותו מישור לפני כריסו, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים אורות שברא אלוהינו, יצרה בדעת, בבינה ובהשכל. כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל. ולעין זיו ומפיקים נורא נעזיבם בכל העולם, שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים במה רצון קונם. רצון קונם פר וכבוד נותנים לשמור, צהולה ורינה לזכר מלכותו. קרא לשמש ויזכור, רע והקים צורת הלבנה, צורת הלבנה. שבח נותנו לו כל צבע מרום, שבח נותנים לו כל צבע מרום. תפארת וגדולה, שרפים ואופנים, שרפים ואופנים, וחיות הקודש, חיות הקודש. וכל המעשים היום השביעית על היוצר כיסא כבודו תפארת תלמונך, עונג על השבת זה שבח של היום השביעי שירושלים מלאכתו. יום השביעי משמר ואורץ ושלמה, שבח יקר וגדולה יתנו לאל מלך יוצר הכל, מלכים יוכל לעמו ישראל וקדושתו בשבת קודש. תתברך מושיענו על שבח מעשה ידיך ועל מאור העול שעשית יפרוך הסלע. Page 153, תתברך צבאנו מלכנו ומלכנו וקדושים ישתבח אשר משרתיו בעולם עומדים ברום עולם, משמיעים ביחד בכל דברי כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים אליו רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה, בשירה וזמרה מברכים, משבחים פרים ומרצים ומקדישים וממליכים. שם האל המלך הגדול כולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצר מלאכת רוח בשפה ברורה ובנעימה קדושה, כולם כחנונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לעומת שרפים, לעומתם משבחים ואומרים אדוני ממקומו משמיח ישועות ורפואות שורת תהילות אדון נפלאות, חדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית.
כאמור לעושה הורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש על ציון תהיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות page 154 עבר Avinu leshalom, Abba kanfot haaretz, v'tolichenu, k'mimiu l'artzeinu, yelpo al yeshuvotata, ובנו בחרת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמך הגדול סלע בית להודות לך ולייחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה אדוני אלוהיכם אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונעים ונורא ואדיר ומתוק מקובל וטוב יפה דבר הזה עלינו לעולם ועד אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וחיסון אחור מלכותו ואמונתו לעד קיימת ודבריו חיים וקיימים אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו אמותינו מלכנו מלך אבותינו גואלנו גואל אבותינו אמותינו יוצר נצור שועתנו אבותינו הצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו ואמותינו אתה ומעולם Page 158. לעם וניסה גדול ונורא משפיע
גאים ומגביה שפלים, מוציא אסירים ופודה ענבים, ועוזר דלים, ועונה לעמו, בעת שבעם אליו תהילות לעליון. ברוך הוא ומבורך משה מרים ובני ישראל, לכנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא. תהילות אוסף אל, שירה חדשה שבחו גאולים, לשיר שמחה על שפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל קומה בעזרת ישראל, ובדכנו ממך יהודה וישראל. גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 159. Adonai, שפתיו תפתח, ופי יגיד תהילתך. אדוני, שפתיו תפתח, ופי יגיד תהילתך. שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד מושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אמן. אתה גיבור לעולם אדוני, בחיים מתים אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים וחסד, בחיי מתים ברחמים רבים. סומך נופלים רופא חולים ומתי אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גיבורות ומדום מלך, מלך למצווך מצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני בחיי המתים.
לקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמם הרום, כך כתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ, כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול מתנשאים לעומת הצרפים, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, כבוד אדוני ממקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון? בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ולנצח נצחים, ועינינו תראינה מלכותך כאדם האמור בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור, הללויה, לדור ודור נגיד גודלך, ולצר נצרים קדושתך נקדיש. שבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול קדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. כי ששת ימים עשנו את השמיים ואת הארץ. רבותינו, תאר ליבנו
Yirai rai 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 ai rai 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 ai rai Yirai rai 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 ai rai rai Yirai rai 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 May be seated. Kaddish Shalem, page 167. קנדל ותקדש מרבה, מגדרה כרותי ואמנית מלכותי וחייכון, וביום איכון וחי לכל בית ישראל וערבי זמן קריבים אמרו אמן. יש מרבה מברך, לעולם ולעולם יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר רומם ינסה ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמר קודש ברכו לעילם ינקו ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן מאוהבי יאמרו אמן. תתקבל צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל, קודם אבוהון די וישמעיה ואמרו אמן. שלום הרב מן שמי וחיים, עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. 365, page 360. En adir kadonai, en baruch keben amram, en gedula katora, en dorshea ke Israel. En hadur kadonai, en vatik keben amram, en zechia katora, en chachamea ke Israel. מפתיאל, מפתיאל, יבורך ישראל. מפתיאל, מפתיאל, יבורך ישראל. En kadosh kadonai, בן ישר כבן עמרם. en shemira katora, en tomechea ke Israel. Mipiel, mipiel, yevorach
ישראל, מפיהם יבורך ישראל. Seder Hotzat Torah, page 168. אין כמוך ואלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך לכל דור ודור אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו ושלום רחמים היטיבה ברצונך את ציון תבנה קומות ירושלים כי בך לבד בטחנו מלך אל רם ונישא אדון עולמים. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. עבדה דקודשה בריחו אנה עבדה דקודשה בריחו אנה עבדה דקודשה בריחו קודשה בריחו עבדה קודשה בריחו שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד.
קדוש שמו אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. גדלו לאדוני איתי ונרוממה שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת כי כל בשמיים ובארץ, כי כל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש. אירלי רי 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 היי רי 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 היי רי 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 אירלי רי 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 היי רי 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 היי רי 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 אדוני אלוהינו והשתחוו להדום רגליו, קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. You may be seated. Shabbat Shalom to everyone. On this Shabbat of Parashat Va'era and also Martin Luther King Jr. Memorial Weekend, we always invite a speaker that we think will not only speak to the wisdom of the Torah, but to what is needed in our community and in the world right now. And many of you know, I think, but I'll say it again, that we've been doing some work internally around our own issues of racism within our community and how we, there's obviously a racist leading our country, but which is, it's frightening to think that the leader of our country expresses and espouses words of racism fairly frequently. And that this is what leadership looks like. And we in the Jewish community have not wrestled fully with the questions of racism within our own community, and that is a commitment that we've made at BJ to really wrestle with that question. What would it mean to be a community that is welcoming and embodies, not just welcoming, because actually welcoming implies that we have to invite people in and they're not already in our midst. We are a diverse community. We are multi-race, multi-ethnic, and so how are we going to live out those values and do the work internally, spiritually necessary, and within our programmatic and our communications and all ways in which we express what it means to be the Jewish community that we are in 2018. So we have actually an internal task force, a racial justice internal task force that is being led up by Martha Acklesberg. We've been launching our work quietly in the beginning of this year. And we also have an external racial justice task force
in partnership with SPSA that is working on figuring out how to educate, how to advocate, and how to support through acts of love and kindness. And this Shabbat, we're really blessed to have Lindsay Newman speaking to us. Lindsay is the program manager and New York regional director at Bechol Lashon, an organization that advocates for the racial, ethnic, and cultural diversity of the Jewish community. Prior to Bechol Lashon, Lindsay worked in the fields of women's rights and advocacy and early childhood education. She received her BS in Industrial and Labor Relations from Cornell University in 2009, and this year Lindsay is participating in the second cohort of the Ruskay Institute Fellowship for Jewish Professional Leadership, and in some way most special to us, although her bio speaks for herself, Lindsay grew up in this community. She's the daughter of Harvey Newman and Stephanie Newman, Zichrona Levracha, and we've watched her become the woman that she's become and the teacher that she's become and the advocate, and we're really, really blessed to have her teach her words of Torah today. Good morning. Shabbat Shalom. So this weekend marks the celebration of, I did grow up, yes. This weekend marks the celebration of one of this country's most profound spiritual leaders, a modern-day prophet and a defining moral compass for America, Dr. Martin Luther King Jr. This also happens to be one of the busiest weeks of the year for Jews of color around the country, who will be asked to participate in ceremonies honoring Dr. King, the civil rights movement, and the storied Black-Jewish relationship. And if you listen closely enough, you can hear the faint sounds of the many gospel choirs performing in synagogues and Jewish communities across the country. But in all seriousness, I'm honored to be asked to share some thoughts today in celebration of the work of a personal hero of mine. I appreciate that I was asked to speak today not only because of the color of my skin, but because of the causes that I champion and the work that I am doing in pursuit of an inclusive Jewish community with Bechol Lashon. Bechol Lashon is an organization that advocates for racial, ethnic, and cultural diversity in the Jewish community. The term Bechol Lashon is a Hebrew term. When translated, it means in every tongue or in every language. And I do this work because I believe that a Jewish community that embraces its differences is a stronger, more vibrant, and more just Jewish community. So I thought I might start with my own story. As is true for many Jews of color, I'm often asked to share my story. And when I do share my story, it is not unusual for those that I may not know, upon realizing that I am Jewish, to expect me to have an exotic story. But the reality is that I consider my story to be a very typical American Jewish story. I grew up here on the Upper West Side, one of the most heavily and most visibly Jewish areas I have ever lived. Growing up, I was a part of a large, vibrant community here at B'nai Jeshurun. I completed the holy triumvirate of Jewish summer camp, teen trips to Israel, and swimming lessons at the 92nd Street Y. In fact, almost exactly 18 years ago this month, I stood here at this very bima and became a bat mitzvah. While all of this is part of my Jewish story, there are a few other important parts that define my Jewish story, including the fact that I am a Jew who happens to be Black, mixed race, and adopted. I like to describe my story as uniquely typical, while recognizing that we all have our own uniquely typical stories which are woven together to make one large patchwork called the Jewish people. I also recognize that nowhere but in America is my story possible. I was born the daughter of a white German-American Catholic woman and a Black man whose African ancestors were most likely brought to this continent as slaves. And I was raised by two Ashkenazi Jewish parents whose roots were planted in the bourgeois capitals and rundown shtetls of Eastern Europe. In addition to this being a very American story, the work that I am doing on a daily basis in our community is so that one day it is also recognized as a very Jewish story. The fact is that the Jewish community has always been one of the most diverse and global people on the planet.
Some of the earliest diaspora communities were established in places like Ethiopia and India, where there have been Jewish communities practicing since the time of King Solomon more than 2,000 years ago. With every successive migration, Jews have brought their traditions and cultural knowledge with them, while also adapting to the norms of their new neighbors. While the Jewish community has a rich history of ethnic and racial diversity to draw upon, here in America, our Jewish community is affected by shifting demographic trends that are increasing the instances and awareness of this diversity. America at large is becoming more racially and ethnically diverse. Among American children, the multiracial population has increased by almost 50% since 2000, making it the fastest growing youth group in the country. It is estimated that by the year 2042, minorities will comprise a majority of the US population. Similarly, trends such as intermarriage, conversion, and adoption are increasing the prevalence of racial and ethnic diversity in the American Jewish community. Research conducted by Bechol Hashon in 2004 found that Jews are more diverse than many might assume. Nearly 20% of America's 6 million Jews identify as Latino, African American, Asian, mixed race, and/or Sephardi or Mizrahi. While this number might have been shocking to some when it was first released 14 years ago, further studies, such as the New York Jewish Community Survey of 2011, have confirmed Bechol Hashon's findings. The New York Jewish Community Survey revealed that 12% of New York Jewish households are non-white, or those identifying as Black, Asian, Hispanic, or bi or multiracial. And 13% of New York Jewish households are Sephardic. Stated another way, nearly a quarter of New York Jews are living in diverse households. The numbers I cited just now reflect the contemporary choices of many American Jews. The interpretation of those choices and trends, to me, points to an exciting Jewish future, one in which my story will cease to be an anomaly, but increasingly be accepted as part of the norm. The challenge that we face is to find communal cohesion and a positive vision for the Jewish future, despite our differences in race, ethnicity, geography, class, ritual practice, and beliefs. Given the fact that the Jewish community has always been diverse and is growing more so, I believe that there's an incredible opportunity here for the Jewish community to embrace and accentuate the multiplicity of Jewish history and our contemporary reality. In the past, the expansion and free-form development of Jewish identity, the subsequent breakdown of communal boundaries, and the integration of Jews into wider multicultural American society might have been interpreted as a threat to communal cohesion. But I think the diversification of American culture, which makes possible the realization of Dr. King's dream, presents us with an incredible opportunity. Young Jews, whether they identify as racially and ethnically diverse or not, are growing up in a globalized world. The youngest generations are growing up with unlimited access to information and agency in the development of their identities, and many cite multiculturalism as an important value by which they engage with the world. All of these factors present an opportunity for Jewish identity to anchor the many identities that young Jews hold, highlighting the relevance of our Jewish identity in an age of eroding societal barriers and increasingly permeable communities. There are many ways that we can prepare ourselves for this future. The first of which is to participate in the difficult conversations that might come up when engaging across these defined differences. Race is a difficult topic for many to talk about in this country, but I think the Jewish community is poised to be at the forefront of that conversation. We have already begun this here at BJ, where for the past year, we have brought Bechol Hashon's Passport to Peoplehood curriculum that teaches about race, identity, and Jewish communities all around the world to the Hebrew school. This curriculum acknowledges the importance of individual narratives in stretching our understanding of the experiences of others and helping us gain more insight into ourselves. The stories we learn about others are equally as important as those we tell about ourselves. These values are reflected in Jewish tradition that has been passed down for centuries, and is of course why we read the Torah. It is meaningful that we are honoring Dr. King during this time in the secular calendar, and meanwhile we are reading in the Torah about the Israelites who are on the cusp of their redemption from slavery in Egypt. This week we read the Parsha Vayera, where God reminds Moses that God appeared to Abraham, Isaac, and Jacob and established a covenant with them to give them the land of Canaan.
God goes on to state that God has heard the cries of their enslaved ancestors and remembers their covenant and will redeem them. Va'era is commonly translated as, "and I appeared," though that may actually be the incorrect translation. Several commentators point to the fact that the word va'era could be read in either the past or the future tense, "I appeared" or "I will appear." This change in tense is a change in perspective. Stated in the past tense, God is reminding Moses of a past that he could not remember, while in the future tense, God is revealing to Moses a future he could not yet know. God sent Moses to Pharaoh to demand our freedom. Like Moses, Dr. King delivered a divine message of liberation too. Liberation from the bondages of racism, poverty, and militarism. Dr. King was telling us a very specific story about ourselves, one in which he reminds us that love is the supreme unifying principle of life, and that we are capable of overcoming the fallibility of human nature. So what distinguished Moses and Dr. King from the rest of their followers, whereby they became not just leaders, but prophets? In preparing my thoughts for today, I actually found the Devar Torah that I delivered here 18 years ago on my bat mitzvah. And in it, I quoted scholar Nechama Leibowitz, who said, "Miracles, however awe-inspiring, cannot change human nature. They can only momentarily shake the human soul out of its everyday concepts, but they cannot in themselves affect a lasting transformation." What uplifted Dr. King, like Moses, was the dedicated persistence to achieving justice in this world, so that every action he took was in the pursuit of that justice, even in the face of great danger and eventual death. We need not all achieve what Dr. King achieved or change the hearts of pharaohs like Moses did in order to make meaningful and lasting change in our world. But we can look to them for the inspiration to dedicate ourselves to constant examination and reflection to build resistance to moral failures. It might be difficult, but it is also simple. I do not claim to have all the answers to structural racism and how to conquer the systems of oppression that harm our society, but I do have a firm belief that honestly examining who we are and how we define ourselves is where we need to start. Any glance at the public discourse within the Black community shows that Black people talk about being Black all the time. Indeed, most Jews engage in a constant interrogation of our Jewishness. What makes us Jewish? How can we be more Jewish? Are we too Jewish? How come they don't do Jewish like we do Jewish? My wish would be that the Jewish community could approach the topic of race and racial identity with the same dedication and depth of inquiry. While most white people, including Jews who are white, do not talk about race and might see themselves outside the American racial paradigm, describing their race as a passive attribute, I'd encourage us to investigate that. In a commentary on the Whiteness Project, an interactive investigation into how Americans who identify as white experience their race through video interviews, the artist Whitney Dow wrote, "I have found that honestly examining the role my racial identity plays in my day-to-day life, and in fact how it has shaped my life's entire arc, has been incredibly illuminating and enhanced the quality of all my relationships regardless of the ethnic makeup of those involved. My experiences working on this project have repeatedly shown me that when white people honestly engage on this topic, it makes all discussions about race more productive and opens conduits to understanding that ultimately help to advance a culture of true equality." In his speech on race in Philadelphia in 2008, Barack Obama described the complexities of race in this country that we've never really worked through as a part of our union that we have yet to perfect. He goes on to stress the importance of understanding our history as an essential part of understanding our current reality. And he reminds us that while our union may never be perfect, it can always be perfected. I realize that we are yet to be freed from the forces that enslave us, such as racism, misogyny, homophobia, and xenophobia. Furthermore, those instruments of oppression are being freely paraded and currently displayed proudly by many in our society. But at the same time, I also realize that this is the best time in American history to be a person of color, a woman, and probably a Jew too. And so while I think it's important that we stay vigilant in identifying and naming both obvious and hidden prejudices and oppression,
I also work hard to remind myself how important it is to look to the future with hope and optimism. As long as we can do this, I know we won't go backwards. We will continue to move this country forward in the service of progress. But it also has to come from each one of us, since every one of us has a stake in the conversation and a role to play. Too often, our discussions of the work and legacy of civil rights heroes like Dr. Martin Luther King are squarely rooted in the past, framing the conversation as one of history. Va'era, he appeared, a simple recitation of what took place back then, when in reality is the Va'era of the future, the I will appear that means the most. Dr. King will appear in the expression of our hopes for a more equitable future for our children. He will appear any time we take a moment to examine the quiet prejudices and forgotten biases that remain inside all of us. I know the work of progress happens not only on the largest stages of society, but in the intimate spaces we inhabit as well. Sometimes that means embracing discomfort, struggle, and uncertainty. Thinking of Dr. King, his story reminds me that it will more often be messy and difficult than obvious and easy, and that progress doesn't always follow a straightforward path. But I know I'm up for the challenge, and I take comfort in those that stand beside me in this journey. Thank you. Wow. Lindsay, with your permission, we'll post your Dvar Torah and your remarks, and we'll have it accessible to everyone who's here to read and think about, and also for those who are not here to have access to these very powerful, challenging words. This morning's reading begins on page 357. The 7th chapter of the book of Shemot, verse 8. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל נתנו כבוד לתורה, תעמוד לאה רחל, בת שפרה וחיים לה לראשונה. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם. חיים כולכם היום. Baruch hu Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Hamvarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten ha'torah. Amen. Vayomer Adonai el Moshe ve'el Aaron lemor, ki yidaber aleichem paro lemor, tnu lachem mofet, ve'amarta el Aaron, kach et matcha, v'ashlech lifnei paro yehi letanin. ויבוא משה ואהרון אל פרעה, ויעשו כן כאשר ציווה אדוני, וישלח אהרון את מטהו לפני פרעה ולפני עבדיו, ויהי לתנין. ויקרא גם פרעה לחכמים ולמחשבים, ויעשו גם הם חרטומי מצרים בלהטיהם כן.
וישליכו איש מטהו, ויהיו לתנינים, ויבלע מטה אהרון את מטותם. ויחזק לב פרעה, ולא שמע עליהם, כאשר דיבר אדוני. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, v'chayei olam nata betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. יעמוד קלונימוס בן יוסף ורוזה על עלייה שנייה. Es Adonai Hamorach, ברוך אדוני מורך לעולם ועד. Baruch Adonai Hamorach Olam Boed, Baruch Ato Adonai Eloheinu melech haolam, asher bochabonu mikol ha'amim, v'nosan lunes Torato, Baruch Ato Adonai nosein haTorah. אמן. Amen. ויאמר אדוני אל משה, כבד לב פרעה, מעין לשלח העם. לך אל פרעה בבוקר, הנה יוצא המימה, וניצבת לקראתו על שפת היאור, והמטה אשר נהפך לנחש תיקח בידיך. ואמרת אליו, אדוני, אלוהי העברים, שלחני אליך לאמור, שלח את עמי ויעבדוני במדבר, והנה לא שמעת עד כה. כה אמר אדוני, בזאת תדע, כי אני אדוני, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי, על המים אשר ביאור ונהפכו לדם, והדגה אשר ביאור תמות ובאש היאור, וניהלו מצרים לשתות מים מן היאור. Baruch Ato Adonai Eloheinu melech haolam, asher nosan lanu Toras emes, v'chayei olam notoseinu. Baruch Ato Adonai nosein haTorah. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, אמותינו שרה רבקה רחל ולאה. May the one who blessed our ancestors bless our beloved Carl, who has ascended today to honor God, the Torah and Shabbat, and to thank God for all the blessings that God has bestowed on him from the day of his birth until today, in which he turns 90 years of age. Mazal tov, mazal tov. From very difficult days in your youth, you have risen. You have risen in all ways. May God continue to strengthen you, to protect you from disease and from illness, and bless you with strength and with vigor, with long life, with many more years of life and activity, together with your beloved Miriam and your family and your friends and this community that you have been a part of for so many years, with such wonderful contributions and gifts you give in here. May God protect you and bless you and give you success in all good things that you do. And let us say, Amen. Oh, siman, siman tov, mazel, mazel, mazel tov. Where is Miriam? Yelanu lechol Israel. Amen. Nay, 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 nay. Ay, na, na, nay, nay, na, nay, nay. Ay, na, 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 nay, nay, na, nay, Ay, na, na, nay, nay, na, nay. Diridai, oh, siman, siman tov. oh, mazel, mazel tov. Yelanu lechol
כל ישראל. יעמדו העולים לעלייה שלישית. We'd like to call to the third עלייה, those who mark a yortzeit this coming week. אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל אהרון, קח מטך ונטה ידך על מימי מצרים, על נהרותם, על יאוריהם ועל אגמיהם, ועל כל מקווה מימיהם ויהודם, והידם בכל ארץ מצרים, ובעצים ובאבנים, ויעשו כן משה ואהרון, כאשר ציווה אדוני, וירם במטה, ויח את המים אשר ביאור, לעיני פרעה ולעיני עבדיו, ויהפכו כל המים אשר ביאור לדם. והדגה אשר ביאור מתה, ויבש היאור, ולא יכלו מצרים לשתות מים מן היאור, ויהי הדם בכל ארץ מצרים, ויעשו כן חרטומי מצרים בלעתיהם, ויחזק לב פרעה, ולא שמע עליהם, כאשר דיבר אדוני. ויפן פרעה, ויבוא אל ביתו, ולא שת ליבו גם לזאת. ויחפרו כל מצרים סביבות היאור מים לשתות, כי לא יכלו לשתות ממימי היאור. וימלא 7 ימים אחרי הכות אדוני את היאור. אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. I just want to point out, as we have many people coming for Yortzeit, Susan Frankel has come for the Yortzeit of her mother, but the yad that Jenny has used now belonged to Jules, Susan's husband, whose 65th birthday would have been yesterday, and he was a very important, wonderful presence in this community, particularly in BJ Sings, and we miss him, and we hope that his memory will continue as your family continues to grow, that they will carry his legacy, and we will carry his memory here and his song. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We'd like to call to the fourth aliyah, all those who wish to recite the Misheberach for someone who's ill. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. אמן. אמן. ויאמר
ויאמר אדוני אל משה בוא אל פרעה ואמרת אליו כה אמר אדוני שלח את עמי ויעבדוני ואם אין אתה לשלח הנה אנוכי נוגף את כל גבולך בצפרדעים ושרץ היאור צפרדעים ועלו ובאו בביתך ובחדר משכבך ועל מיטתך ובבית עבדך ובעמך ובתנורך ובמשערותיך ובך ובעמך ובכל עבדיך יעלו הצפרדעים. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ואמותינו שרה רבקה רחל ולאה וברך ורפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים, חזק את ידי העוסקים בצורכיהם. שבת היא מלזעוק, רפואה שלמה קרובה לבוא, שתבע גלו בזמן קריב וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רפאת צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שולח לחלשי ותן כוח לנפשי. את ראשי שולח לחלשי ותן כוח לנפשי. May be seated. The reading continues on page 361, the fifth aliyah, the beginning of chapter 8. יעמדו מורנו הרב לב יהודה, בן הרב זאב ומרים, ופולה בת ירמיהו וחסיה ללה חמישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו עם כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. ויאמר אדוני אל משה אמור אל אהרון נטה את ידך במטך על הנהרות על היעורים ועל האגמים ואכל את הצפרדעים על ארץ מצרים. ויית אהרון את ידו על מימי מצרים וטל הצפרדע ותכס את ארץ מצרים. ויעשו כן החרטומים בלעתיהם, ויעלו את הצפרדעים על ארץ מצרים. ויקרא פרעה למשה ולאהרון, ויאמר התיר אל אדוני, ויסר את הצפרדעים ממנו ומעמי, ואשלחה את העם ויזבחו לאדוני. ויאמר משה לפרעה, התפאר עלי, למתי אתיר לך ולעבדיך ולעמך להכרית הצפרדעים ממך ומבתך רק ביאור תשארנה.
ויאמר למחר, ויאמר כי דברך, למען תדע כי אין כאדוני אלוהינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. I want to say a very, very warm welcome to Paul and to Levi, who are here on sabbatical from Jerusalem. You know, there's a great resurgence in the last number of years of progressive Judaism, of the renewal of Jewish spiritual life in Israel. And we hear about all sorts of wonderful communities that are sprouting, and some of us have relationship with people in those communities, but he was the first one. He was the first one in Kol HaNeshama, who many years ago, when nobody was doing this, he was the first one who had the courage to bring a Judaism that was alive, that was rich, that was progressive, that was open, that was egalitarian in Jerusalem, which was close to all these things. Now there's a great openness. But in those days, when Levi and Paula started there, it was not the case. And so he's really the linchpin of all of this movement, which is seeing now wonderful fruits, but he planted the seeds. So you have all the kavod and all the recognition and all the, really, the zchut, the merit for all this work that is being done now. He is coming soon to retire from his work and continue on to do other things and teaching. There's much work to do, but now they're on sabbatical. Paula has been a documentary filmmaker for many years. She's produced a number of movies, including one where BJ is featured prominently. It's about exploration of different forms of Jewish identity. And may you both continue to do great work and to continue to enrich the Jewish community and people in general and humanity. And some of us remember many, many years ago when our teacher Marshall Meyer was alive, whose Yortzeit was last week, that Levi's father, the legendary Rabbi Wolf Kellman, would walk down from West End Avenue, 101? 101st, and he would walk here and stand where Ari is standing now, and would be our Gabbai Sheni. With great pride, he would stand there and follow the reading of the Torah and grace us with his presence here. So we have many, many connections, and God continue to bless your work. Welcome. By the way, when the BJ trip took place a couple of weeks ago, we were Shabbat in Jerusalem 2 weeks ago, and the contingent from our group went to Kol HaNeshama. Some of the people are here this morning. They had a great, great time. You weren't there, but they were welcomed very warmly. They were given an aliyah. They're here, sitting here. They had a great, great time in Kol HaNeshama, so your work continues. Now it's the sixth aliyah with the Alexes. Yamdu. Moreinu Harav. Alexander Ben Aaron Vechana. Ve'Abba Meir Chaim. Ben Israel Anshel. Beila Shosha L'Aliyah Shishi. Baruch et Adonai Borach. Baruch Adonai Borach Leolam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. V'saru hatzfardiim mimecha umibatecha ume'avadecha ume'amecha rak bayeor tish'arna vayetze Moshe v'Aharon Me'im Paro, Vayitzak Moshe Adonai, Al Devar HaTzfardiim Asher Sam LeFaro, Vayas Adonai Kidvar Moshe, Vayamutu HaTzfardiim Min HaBatim Min HaChatzerot Umin HaSadot, Vayitzberu Otam Chomarim, Vativ Ash Haaretz, Vayar Paro,
כי הייתה הרווחה, והכבד את ליבו ולא שמע עליהם, כאשר דיבר אדוני. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chaye olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. So we want to say welcome to Alex and Alex, who most of us know. Alex, Rabbi Alex, who is a rabbi in Columbus, Ohio, Congregation Tiferet Israel, has been a fellow here, was a fellow here for 3 years. He made a tremendous impact here, and people still talk about the teachings that you left and the guidance and the leadership that you provided as you were becoming, on your way to become a rabbi. Now you've been a rabbi for a couple of years, and we hear about the wonderful work you're doing in Ohio. And Alex, who has been working for the Joint, they were both part of our community. We had a very hard time letting both of you go. But Alex continues to work for the Joint and traveling around the world to strengthen Jewish community. We're really thrilled to have you both here. Come more often. We miss you, and it's great to see you. יעמדו פנחס בן אברהם הלוי ואסתר וירחמיאל בן שניר לעלייה שביעית. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמר אדוני אל משה אמור אל אהרון נטה את מטך והך את עפר הארץ והיה לכינים בכל ארץ מצרים ויעשו כן ויית אהרון את ידו במטהו ויך את עפר הארץ ותהי הקינם באדם ובבהמה כל עפר הארץ יכינים בכל ארץ מצרים ויעשו כן החרטומים בלעתיהם להוציא את הכינים ולא יכולו ותהי הקינם באדם ובבהמה ויאמרו החרטומים אל פרעה אצבע אלוהים היא ויחזק לב פרעה ולא שמע עליהם כאשר דיבר אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise. חצי קדיש. יתגדל ויתקדש שמי רבה בעלמא דברה קידותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך לעולם עולם מעלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי תקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. You may be seated. יעמוד
מיכה רפאל, בנינה וצבי זאב הלוי, מפטיר. Baruch et Adonai Hambarach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hambarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Vayomer Adonai El Moshe Emor El Aharon Nete et matecha v'hach et afar haaretz v'haya lechinim b'chol eretz Mitzrayim v'yasu chen vayet Aharon et yado v'matehu v'yach et afar haaretz v'tehi hakinam v'adamu v'behema kol afar haaretz hayachinim b'chol eretz Mitzrayim v'yasu chen hachartumim melatehem להוציא הכינים ולא יכולו, ותהי הכינם באדם ובבהמה, ויאמרו החרטומים אל פרעה, אצבע אלוהים היא, ויחזק לב פרעה ולא שמע עליהם, כאשר דיבר אדוני. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher natan lanu Torat Emet V'chayei Olam nata betochenu Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. אמן. יעמדו המגביה והגולל. Please rise. בזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. You may be seated. Micah will chant the Haftarah for Parshat Vayera, which is on page 370. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Binviim Tovim V'ratza v'divreihem Hane'emarim be'emet Baruch Atah Adonai Habocher Batorah Uv'Moshe Avdo Uv'Yisrael Amo Uv'Inviei Ha'emet V'Tzedek Ko Amar Adonai Elohim Bekabzi Et Beit Yisrael Min Ha'amim Asher Nafotzu Vam V'Nikdashti Vam Le'nei Hagoyim V'Yashvu Al Admatam Asher Natati Le'avdi Le'Yakov V'Yashvu Aleha Lavetach Uvanu Vatim Benateu Cheramim V'Yashvu Lavetach V'Asoti Shefatim Bechol hashatim otam miseviv otam v'yadeu ki ani Adonai Elohehem b'shana ha'asirit b'asiri b'shnei masar lachodesh hayad devar Adonai elai lemor ben adam sim panecha al paro melech Mitzrayim v'hinave alav v'al Mitzrayim kula Daber ve'amarta, ko amar Adonai Elohim, hineni alecha paro melech Mitzrayim, hatanim hagadol, harovetz betoch yerorav, asher amar, li yori v'ani asitini, v'natati hachim bilchayecha, v'hidbakti degat yorecha, bekaskasotecha, v'ha'aliticha mitoch yorecha, ואת כל דגת יורך וכסכסותיך תדבק ונטשתיך המדברה אותך ואת כל דגת יורך על פני השדה תיפול לא תאסף ולא תכווץ לחיית הארץ ולעוף השמיים נתתיך לאוכלה וידעו כל יושבי מצרים כי אני אדוני Yan heyotam mishenetz kaneh levet Yisrael betofsam becha bakaf terot uvakata lahem kol katef
ובהישענם עליך תישבר, והעמדת להם כל מותניים. לכן, כה אמר אדוני אלוהים, הנני מביא עלייך חרב, והכרתי ממך אדם ובהמה. והייתה ארץ מצרים לשממה וחורבה, וידעו כי אני אדוני. יען אמר, יאור לי ואני עשיתי. לכן הנני אליך ואל יאורך, ונתתי את ארץ מצרים לחורבות חורב שממה, ממגדול סבני ועד גבול כוש. לא תעבור בה רגל אדם, ורגל בהמה לא תעבור בה, ולא תשב 40 שנה. ונתתי את ארץ מצרים שממה בתוך ארצות נשמות, ועריה בתוך ערים מחורבות תהיינה שממה 40 שנה. והפיצותי את מצרים בגויים, וזריתים בארצות. כי כה אמר אדוני אלוהים, מקץ 40 שנה אקבץ את מצרים מן העמים אשר נפוצו שמה. ושבתי את שבות מצרים, והשיבותי אותם ארץ פטרוס, על ארץ מכורתם, והיו שם ממלכה שפלה. מן הממלכות תהיה שפלה, ולא תתנשא עוד על הגויים, והם מעטטים לבלתי רדות בגויים. ולא יהיה עוד לבית ישראל למבטח מזכיר עוון בפנותם אחריהם, וידעו כי אני אדוני אלוהים. ויהי ב27 שנה בראשון באחד לחודש היה דבר אדוני אלי לאמור. בן אדם, נבוכדרצר מלך בבל העביר את חילו עבודה גדולה אל צור, כל ראש מוכרח ולא כתף מרוטה, ושכר לא היה לו ולחילו מצור על העבודה אשר עבד עליה. לכן כה אמר אדוני אלוהים, הנני נוטף לנבוכדרצר מלך בבל את ארץ מצרים, ונשא המונה, ושלל שללה ובזז ביזה, והייתה שכר לחילו. פעולתו אשר עבד בה נתתי לו את ארץ מצרים, אשר עשו לי נאום אדוני אלוהים. ביום ההוא אצמיח קרן לבית ישראל, ולך אתן פתחון פה בתוכם, וידעו כי אני אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני. האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני. משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני. מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו, אנחנו מודיעים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד, ברוך אתה אדוני. מקדש השבת.
invite everybody to rise. We're going to recite Birkat HaChodesh for the new month of Shvat that will bring us Shabbat Shirah, Shabbat of song and music, that will bring us next week the second Women's March. I'm going to say a few words about it later. It will bring us to Bishvat and a renewed concern for the environment of our country and of the entire world that is now under serious threat, and the opportunity of Tu Bishvat to raise this question in our awareness, this issue, and to become active protectors of the environment. So there will be a Women's March, there will be Shabbat Shirah, there will be Tu Bishvat. All of this coming in this month. We'll say together the blessing 180. Let's read together in English. May it be your will, Adonai, our God and God of our ancestors. Grant that this coming month bring us goodness and blessing, and bestow on us a long life, a life that is peaceful, a life that is good, a life that is blessed, a life with proper sustenance, a life with physical vitality, a life conscious of heaven's demands and wary of sin, a life free of shame and reproach, a life of abundance and honor, a life of Torah conscious of heaven's demands, a life in which the worthy desires of our hearts are fulfilled. Amen. מי שעשה ניסים לאבותינו, מי שעשה ניסים ולאמותינו, וגאל אותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב, ויקבץ ידכנו מארבע כנפות הארץ. חברים כל ישראל ונאמר אמן. ראש חודש שבט יהיה ביום הרביעי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. ראש חודש שבט יהיה ביום רביעי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. יחדשהו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל עמו בית ישראל לחיים ולשלום, לששון ולשמחה, לישועה ולנחמה, ונאמר אמן. סדר הכנסת התורה, page 183. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים, אדוני על המים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני
שובר ארזים וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל. לבנון וסריון, לבנון וסריון, כמו בן רמים. כל אדוני קוצר להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכין אדוני מדבר קדש. כל אדוני יחולל איילון. ויחשוף יערות ובהיכלו כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן. אדוני יברך את עמו בשלום. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושר דרכיה דרכנו וכל נתיבותיה שלום. שיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. Please be seated. Few announcements before we turn to the service of Musaf. First, we'd like to extend condolences to Erica and David Panush and their children, Zerlina and Lucy, on the death of Erica's father, Alfred Marks. To Rachel Abrams and Pierre Sussman and their children, Simon and Isador, on the death of Rachel's mother, Marshall Dale Abrams. To Michael Fried on the death of his father, Stanley Fried. And to Gabe Katz and Michael Barr and their children, Amelia and Zachary, on the death of Gabe's father, Aaron Katz. I would like Felicia to say a few words about Katie Sanders, who's, they're coming later? So maybe when Lawrence and Evie come, you'll say a few words about this really profound loss in our community, particularly among the families and the children of someone who was here every single Shabbat, an extraordinary person. You'll hear a little later about Katie. I want to invite everybody to go to Kiddush after Musaf on the community house on the 3rd floor. We have opportunities to continue the work that Lindsay so beautifully referred to and eloquently referred to about racial justice and racial equality. We have in the Kol Yishurun a number of opportunities for people to participate, to give, to do, to become activists in bringing about greater awareness within ourselves, within our community. There's a lot to do. The work is not out there. The work is out there, but also in here. We are part of the there. And so it begins here, and there are lots of opportunities for us to do this work, each one of us, within our community, and then to expand it to the larger community in which we live. We have this Wednesday, we are going to have here David Litt, who grew up also like Lindsay, grew up in this community and became a speechwriter for Barack Obama. And he wrote a best-selling book called Thanks Obama, My Hopi Changey White House Years. It's a great book. A lot of insight of what goes on
inside of the White House. We don't know what goes on in this White House. I was imagining that the plague of frogs should be, and kinim, as we were reading about this modern pharaoh. In any case, David will be here as part of the Yale Jewish Alumni Association. Together with Robin Pogrebin, we'll be in conversation about words and politics in America today. And this will be on Wednesday here in the sanctuary at 7 o'clock. We have next Shabbat, a great opportunity on Friday night to experience Camp Shabbat. The service will be led by kids and teens. And it's an effort to promote Jewish camping within our community, with the families of our community. As you know, Jewish camping is one of the experiences that makes the most profound mark on Jewish identity and Jewish learning in people. And those of us who grew up going to camp, to Jewish camp, we know how profound this impact is, and we want to promote this within our community. And so if you are connected to families, if you are a family with kids, if you are connected to families with kids who have the potential of participating in Jewish camp, tell them to come on Friday. It's going to be, I hope, an inspiring service, and hopefully motivate people to consider Jewish camp for their kids. I would like to invite everybody, we would like to invite everybody, and next Shabbat to come here. And after Kiddush, we're going to all go and join the Women's March, the second Women's March. We're going to go to Central Park West, and there we're going to join a contingent of other synagogues that are going to together join the rally that will take place in Columbus Circle. It's not a long walk, and so we hope that everybody will be able to participate. People of all ages, including kids, will have a wonderful time to affirm that this can't go on. Now, many of us, I think, were surprised by the words of the president this week, this racist liar. We were surprised, but the writing was on the wall all along, for years and years and years. And still, we elected such a person. We, I say we, because we're part of a larger community. We're part of society. We're all responsible. And we are all responsible for take this country back and restore morality and decency and justice and equality and diversity to this country. We're all responsible. And March is one step or a few steps to Columbus Circle. But it's not enough. This will require sacrifice, work, discipline, and serious engagement with bringing about change in this country. And particularly now, we can't go on like this. And so we hope that everybody will take on the work. We have some opportunities here at BJ, and there are many more opportunities out there. You all received an email this week communicating that the board of BJ unanimously declared this community to be a sanctuary congregation, which means that we are going to protect everybody who is within our walls, in this sanctuary and in the community house. People who come, we don't ask who comes. We don't ask whether they're documented or undocumented. And everybody who isn't within the walls of this community will be protected from ICE, that is now on a rampage to apprehend people and arrest them and then deport them. We are doing everything within the boundaries of the law. We're not breaking any laws, so please do not be concerned. We're doing everything within what the law allows, and the law allows us to do as much as we can to protect people here. So we are a sanctuary congregation. I hope you will be proud of that fact. We join other congregations, synagogues, and churches around the country that have declared themselves a sanctuary congregation. So the work continues. There's much more to do. There will be much more to do. Every one of us should feel responsible to do as much as we can and not to just sit back in our comfort, and many of us in our privilege, as this assault continues to take place in our country.
There's more other things. I just want to point out a couple of other things. One is, in 2 weeks, we will have a candidate for assistant rabbi who will be coming here, Rabbi Erin Glazer, an extraordinary, really wonderful person with a lot of experience already in congregational work and in Jewish organizational work. She will be joining us on Friday night. She will be here on Shabbat morning. She will offer the Dvar Torah on January 26th, Shabbat Shira. She will be with the kids and the families. She will be at Kiddush available. She will have opportunity to meet the teens, the 20s and 30s. She will be also leading the morning minyan on Sunday. She will be teaching a class on Sunday morning after morning minyan. You're all invited to come and to meet her and to acquaint yourself with her. And hopefully soon, in the next couple of months, we will have a nominee for an assistant rabbi for our community. A lot more is in here. Finally, I want to say that Dan is preparing the next concert, the third one in the series that started with Leonard Cohen. Then there was Balkan music last month in December, and now on Motzai Shabbat Shira, at the end of Shabbat Shira, he's preparing a concert of Kirtan music. Kirtan music is music from Southeast Asia, which is call and response. And this will be done in Hebrew, with Hebrew prayers, with Chazan George Mordechai and others, and great musicians, some of them who come from that region of Southeast Asia. And this is our way to mark Shabbat Shira, the Shabbat of song, and to continue to expand our exploration of Jewish music. Going to continue with Musaf. 184. Please rise. יתגדל ויתקדש שם ברבה, יעמד יברח ירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. ישמר רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמך דקודשה, ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן ועולמה ואמרו אמן. אמן. בעמידה, page 185. Adonai Eloheinu, Eloi Avotenu, Imotenu, Eloi Abraham, Eloi Yitzchak, Eloi Yaakov, Eloi Sarah, Eloi Rivka, Eloi Rachel, Eloi Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor והנורא, אל עליון, גומר חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך חוזר ומופקד ומושיע מגן, אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. גיבור לעולם אדוני מחיים את מטרה ולהושיע, משיב הרוח מוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, חיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, מתיר אסורים ומקיים אמונתו, נשענה עפר. מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה ונאמנת לחיות, מתים ברוך אתה אדוני חיי המתים. אמן. נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו, כבודו מלא עולם, משרתה ושואלים זה לזה, איה מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני מקומו,
ממקומו הוא יפן ברחמים ויכון עמם יחד עם שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמע אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנראה כל חי להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור אלוהי עולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש תיקנת שבת רצית כל בנותיה צבית אברושעים שזרי נשמחי
Page 203, you may be seated. יתגדל יקדש השם ברבה, אמן. ועמד יברך חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וימלכון ובחייתך בית יצרה, בעלה מזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעולם היה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ויכולל מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלות ונאותו לכל ישראל כל העם אבוהו וישמע ואמרו אמן. יהי שלום הרבה מן שמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Page 204. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. Quien como nuestro Dios, mi Elohenu, quien como nuestro Señor, mi Adonenu, quien como nuestro Rey, mi Malkenu, quien como nuestro Salvador, mi Moshienu. No del Adonenu, no del Malkenu, no del Moshienu. Bendicho nuestro Dios, Baruch Elohenu, bendicho nuestro Señor, Baruch Adonai, bendicho nuestro Rey, Baruch Malkenu, bendicho nuestro Salvador, Baruch Moshienu. Atahu Elohenu, Atahu Adonenu, Atahu Malkenu, Atahu Moshienu, Atahu Sheiktiru Avotenu Lefanecha et Ketoret Asamim. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא הוא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש, ברוך הוא שמות וזאת ונאומים, הוא אלוהינו צלתו להביא גילולים מן הזה. לפניך אדוני אלוהינו קרוב פה לרשמים, כי המלכות שלך היא ולעל מעט תמלוך וכבוד. ככתוב בתורתך, אדוני מלוך לעולם ועד,
ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד. ושמו, ושמו, ושמו אחד. You may be seated. Those who are in mourning and those who mark a yortzeit, please remain standing for the Mourner's Kaddish on page 211. יתקדל ויתקדש שמי רבה. אמן. בעלמא דברה כרותה וימליך מלכותה, חייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, נמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. So I just wanted to say a couple of short words about Katie Sanders, who was Lawrence's wife and Dave Sanders' daughter and Evie's mom. They've been members of our community for about 8 years. And Katie fought metastasized breast cancer for 10 years. And I'm going to ask if the kids who are crying could just take a moment out. For anyone who met Katie, which was a number of people, Katie and Lawrence and Evie were here every Shabbat. Also, Katie was a part of the Hebrew School Advisory Committee, as well as she joined the membership community for a short period of time, as well as she was a part of a women's group that I led called V'te'aher Libeinu for 2 years. And I think everyone who met Katie just felt like she was just shining with love. Like that was just who she was. And I would say for a woman who battled breast cancer for many years and knew that she would not live a long life, the main way she battled was with gratitude, which is not a small feat when you have a baby, and not a small feat when you have living parents and you have a loving husband, and you know your time is limited. But until her very last breath, when I would ask her what she was holding, mostly she would say gratitude for all the love and support that she received from her family, which was tireless, from Lawrence and Evie, who were the shining light of her lives, and from this community, which poured out incredible amounts. In addition to the Brearley community where Evie goes to school, there was just a parade of people through their home in the last month. And prior to that, and the other thing I would say is Katie had people all over the map, and at her funeral, there were people who flew in from everywhere to come to St. Paul. And the last thing I'll say is that she left the world in peace. She had worked really, really hard to be able to say goodbye in a peaceful way, which is also not easy for a woman of 47. And that, I think, in my experience of shepherding someone and being with someone in these times, was quite remarkable. And we, Lawrence and Evie and Dave and Fern, who's not here right now, her mom, we pledge to you that we will continue to be with you, to get you meals that you won't be able to eat, and to show up, because that's what she would have done. And really, she left, her faith in leaving the world was in knowing that her family would be taken care of, that she trusted, and she trusted this community. And so I make that plea
invitation and also gratitude from the community, knowing that we're going to show up. And really on this Martin Luther King weekend, who, as Lindsay said, for someone who Martin Luther King thought love was at the cornerstone of what would change the world, it makes a lot of sense to be speaking about Katie on this day because she really operated with that love. So her memory is most certainly a blessing. I know all who loved her will miss her profoundly, but her legacy shines really, really bright. And we're going to exhibit, hopefully, you know, in Yirtzeh Hashem, and God help us to exhibit those qualities which made her the real shining light and that she was. Yehi zichronah levracha, may her memory be for a blessing. Let's please rise. We conclude with "We shall overcome." We invite all the kids up to come. Come, We kids. shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe that we shall overcome someday. We shall live in peace. We shall live in peace. We shall live in peace. We shall live in peace someday. Oh, deep in my heart, I do believe that we shall live in peace someday. We are not afraid. We are not afraid. We are not afraid. We are not afraid today. Oh, deep in my heart, I do believe that we are overcome someday. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמיו בשלום. שבת שלום. Shabbat Shalom, and everybody is welcome again to the third floor in the community house for Kiddush.